הכבוד לך, אני לא מסכים לזה. אני רוצה לצטט את מה שהרמטכ"ל אמר השבוע, שהחיילים נלחמים פה בדיוק בשביל שהחיים בתל אביב ימשיכו כפי שהם. טוב, תשמע, אני לא רמטכ"ל. אני בסך הכל הייתי מפקד מחלקה. אבל עם כל הערכה והכבוד שיש לי לרמטכ"ל בתור מצביא, אני רוצה לשאול מי הוא הרמטכ"ל ומה הסמכות שלו לקבוע שהחיים כאן צריכים להימשך כפי שהם. לי נראה שאם החיים כאן יימשכו כפי שהם, אז אין בכלל על מה להילחם. ואולי מוטב בכלל לבקש מהערבים שרחמו עלינו ויניחו לנו לחיות בתל אביב את החיים הנהנתניים האלה, כי החיים האלה ראויים לרחמים.